החיים הפיזיים זה כל הזמן הכל הולך ומשתנה ומתבלה ומתחיין, נכון? האדם קשה לו מאוד לשמר את התהליך הזה של התרעננות. לא סתם, אמרתי לכם, ומעניין ששוב פעם יש בדיוק מאמר שאתה תראה שנורא חשוב שכל החושים ישתתפו בתהליך ההתחיות שיש כולו. אבל זה קשה לכם. אתם עוברים מטלה, עושים מטלה וסיימתם וגמרנו. אבל אתם לא חוזרים, אין לכם את הסרטן, אין לכם את, את המעגל. אתם עושים משהו, גמרתם, הולכים למשהו אחר. עכשיו, זה שנוסעים במכונית מלוכלכת זה נראה לכם בסדר, כי זה, המכונית היא פונקציונלית, אבל אתם יושבים בתוך המכונית המלוכלכת. תבינו. אתם גם יושבים בתוך המשרד המבולגן שלכם. תבינו. אתם גם תשבו ליד המטבח הלא נקי שלכם. תבינו. כל איפה, אתם לא רק אנשים שמחוץ לסביבה. אתם בסביבה. כי זה הנשמה של האדם. והסביבה משקפת מאוד את הנשמה של האדם. מה שאני רוצה לומר לכם. אתם נוסעים במכונית לא נקייה עם הגרוטאות שלכם והאי סדר שלכם? זה משקף אתכם, שלא יהיה לכם יבנות. אתם משתקפים בזה. אתם קמים ולא רואים כלום? זה מה שאתם. הסביבה זה אתם. עכשיו, ברגע שאתם כן רואים את הסביבה שלכם, וכל דבר שאתם נמצאים הוא מוקפד, אז מה אני צריך לעשות? מה אני צריך לעשות? אני צריך להיות שם. כי מי יקפיד אם לא אני? זאת אומרת, מה זה? זה תרגיל הנחכה של הרוח. הגוף הוא אמצעי כדי להנחיח את הרוח. וגם הסביבה שלי היא אמצעי להנחיח את הרוח. אתם מבינים את זה? אני לא יכול, פה אני ללכת החוצה נורא יפה ובפנים שום דבר. או לא אכפת לי שהחדר שהמכונית שנראית כמו סבלי, מה זה משנה? העיקר שהיא נוסעת מ-A עד B. לא, לא. היא נוסעת מ-A-B, ומי שנוסע שם זה אתם, ואתם נוסעים בזבלים. וזה לא מפריע לכם. לא הייתה פעם אחת, ב-30 שנה, שאני נכנסתי לאיזו כיתה, ואני אמרתי להם, לתלמידים לא מתחילים, לפני שפה אין, יש את הזבל הזה, אני לא מוכנה לזה. תוציאו את הזבל שלכם, תשימו בפח, רואי ואבוי אם אני אראה זבל כשאני אסיים ללמד, כי אתם חושבים שהמנקים צריכים לנקות אחריכם. רואי ואבוי לכם. כך שנורא תקפידו על סביבה שלכם, וזה עבודה. ואם אתם עושים משהו, תדעו אם זרקתם, לא זרקתם, כן זרקתם, מה אתם עושים, ותקפידו, כי הנטייה הטבעית זה לנקות, לנקות, לנקות. ואחר כך ללכלך, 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 ואתם שוב פעם בלכלוך ואין לכם כוח יותר. ואתם כל הזמן מסתובבים מתוסכלים עם הזבל שיש לכם. אז זאת אומרת, אני צריך לעשות את זה כל ממש מדי יום, ביומו, לראות איפה ואיך נראית הסביבה שלי, וזה לא קל. אבל זה מנחיח את הרוח שהיא איננה. יש לכם את הגוף? יש לכם את הדחפים שלכם, את הרצונות ואת הפחדים שלכם, ואין קשר ביניהם. אוקיי? לאט לאט ובהדרגתיות, לכך שהכל יעבוד ביחד. כלומר, גם הגוף וגם הרגש
וגם המנטליות וגם האנרגיה צריכים לעבוד ביחד. כי מה? כי אם לא, אתם כל הזמן עסוקים בעצמכם בתוך כל הבלגן שיש לכם. אז אני בדיכאון, אני בקרוב, אני לא בדיכאון, אני כן בדיכאון, אני בפחדים, ואני לא, ואני שם. ברגע שאתם בדיכאון, או בפחדים שלכם, או במה שאתם רוצים, הרוח לא נוכחת. אין חיבורים. אתם מבינים את זה? יפה. זה קשה מאוד. ולכן רוב האנשים מדוכאים. או חרדים, או מלוכלכים, או בלגניסטים, או מריחים לא טוב, או נמצאים במשהו שהוא לא מוכן. ושהוא לא במיוחד טוב, הם בוחרים לעצמם מה כן ומה לא. תתחילו, וזה קשה מאוד. זה להיות כל הזמן במצב של attention, של alertness. איך נראית הסביבה שלי בכל מקום? וחוסר הנחחת הרוח המנטלית. היא קשורה לחוסר הנחחת הרוח הפיזית בסביבה שלכם. ואז אני גם עושה סביבה כביכול אומנותית, שהיא סביבה חסרה ולא מדויקת. אחרי מה שהסברתי לכם, אתם מבינים יותר טוב מה זה to align with earth energies. You can't align with earth energies עם הראש שלך ולא מקפיד על הסביבה כל הזמן. תבינו, no energies, nothing. זה מדובר פה על שמניזם. השמן לא יכול לעשות משהו, ואז הוא הולך, ואז הוא שוכח, ואז הוא לא יודע את הוא שם, ואז הוא קצת מלכלך, ואז הוא קצת חושב, וזה לא ילד. זאת אומרת, if I want to align with earth energies, אני צריך לפתח את הנחחת הרוח, ולפתח את כל החושים, כמו שאמרתי לכם. תחושה ריח, תחושה שמיעה, את החוש הטקטילי, את חוש הראייה, את חוש הראייה הרוחנית, כמובן ש... רגע, טקטילית, ראייה, שמיעה, טעם, טקטילית, מגע. כל החושים האלה צריכים לעבוד ביחד, ביחד. ולהיות ומקלוט את הסביבה, ואני צריך לקלוט אותה ולעבוד עליה ולהיות כל הזמן שם כדי שפתאום להיות חלק מה-earth. צריך לראות בחיים שלכם מה משרת אתכם ומה אוטומטי לכם. איפה אתם מזניחים את הדברים? איפה אתם לא מקפידים יותר? אוקיי? זה הכל. זה מסדינים ועד מגבות ועד רצפה ועד כל סביבה וסביבה. ושהחתולים יהיו נקיים וטיפ-טופ. הכל צריך להיות. והצמחים זה עבודה. זו עבודה. אבל זה הנחחת הרוח. אתם מבינים? זו ההנחחה שלכם. כי אחרת, אם אין לי את ההנחחה, אני גם לא יכול להיות חלק מהסביבה. אתם מבינים? ומהאנרגיות של האדמה. בסדר? אוקיי. When we acknowledge our gifts with gratitude, in any location on the planet, we create a union with our mother. So
זאת אומרת, כל מקום שאני נמצא, אני צריך שהסביבה שלי תהיה סביבה מאוד נקייה ומדויקת. כי אחרת זה עליי. ההקשרים האלה שכל הזמן אני מראה לכם שישנם, הם הקשרים שיכולים לקרות רק כשיש לך את הנחחת הרוח. אין, לא, בטח. אם את מתחילה לאגור ולאגור, אז מה זה האגירות? שווה ערך, האגירות החיצוניות, לכל הדיכאונות והזיכרונות הלא טובים והחששות שיש לי בהכרה שלי. זה אותו דבר. אני צריך מה שיש לי בראש. מה שאני מטפל, מה שיש לי בראש, אני עושה בחוץ. תבין. אגרנות בחוץ, אגרנות בפנים. בלגן בחוץ, בלגן בפנים. לכלוך בחוץ, ספיחים בפנים. אין מה לעשות. הכל זה אחד. אוקיי. אז when we acknowledge our gift with gratitude in any location on the planet, we create a union with our mother. That divine union is sacred and will be remembered by the stone people in the location. All other creatures enjoy returning to a place blessed in this manner. אם אתה מחובר לעולמות, יש לך גם את האומץ לנהוג כמו שאתה חושב שצריך לנהוג. אתה ממגנט אנרגיות טובות, כי ברגע שאתה יצור שיוצר עם הסביבה קשר מוקפד, אתה גם ממגנט את העולם אליך. זה אנרגיות שהן אנרגיות אוניברסליות, אנרגיות של האדמה, והן אחרות. אני צריך לפתח את האנרגיות האלה על ידי הנחחת הרוח, לצאת מהאוטומטיזם של האנימל נייצ'ר, שאני בכלל לא יודע שאני על האוטומטיזם. אני אפילו לא יודע. אני יכול לדעת שאני גם אנימל נייצ'ר וגם אוטומט שמונע על ידי דחפים, הכעס שמשותף לכל אנימל נייצ'ר. מה עושים עם הכעס הזה ואיך מתמודדים איתו? הכעס הזה זה הדחף של האנימל נייצ'ר האוטומטי. כל דקה שאתם חווים זו חוויה צבורה שנצברת בחיים. היא צבורה. זה החיים שלכם. אתם לא יודעים מה יהיה מחר. אתם רק יודעים מה יהיה עכשיו. ואם עכשיו אתם מבטרים על איכות, אז אתם מבטרים על איכות. אז שתי דקות פחות איכותיות שיש לכם בחיים. כי מה זה החיים? צבירה של סביבות ושל זמן. זה החיים. תלוי מה אני עושה עם זה. אני נורא רוצה להיות זעוף כל הזמן, וכל הזמן להיות ממוחזר. אני נורא רוצה, מתוק שלי. אתה עובר ככה את החיים שלך. כי מה? אכפת למישהו אחר שאתה ממוחזר? זה המצב שלך. אתה תהיה ממוחזר. אתה רוצה נורא להיות כל הזמן בדיכאון? בלי לקחת איזה גלולה קטנה? ככה תעבור את החיים שלך. אתה כל הזמן תהיה בדיכאון. ואני יוצר לי את הסביבה שלי. והאחריות שלי.
סביבה שלא מוקפדת על ידי הנחכת הרוח, דוחה ולא מזמינה. אוקיי. That divine union is sacred and will be remembered by the stone people at the location, in the location. All other creatures enjoy returning to a place blessed in the manner. We two-legged are our catalysts who can direct the four clan chiefs of air, earth, water and fire. וכשאנחנו מדברים על הסינתזה של ארבעת היסודות, כמובן שאנחנו מתכוונים גם לסינתזה בין ארבעת הממדים, כמו שאני מלמדת אתכם. הגוף, הרגש, השכל והאנרגיה. בסדר? שהכל עובד ביחד ומסונכרן בסביבה. Great mystery gave us the legacy of using our gifts to redirect the forces of nature, to catalyze the elements in order to change planetary conditions. We have the ability to direct our thoughts to influence the path of the energy lines that feed the earth. In our tradition, to make ceremony into come together in unity and influence the nature order of our world in a positive way. אנחנו עושים איזושהי התכווננות ליצור איזה sacred space כדי להתחבר לעולמות ולמשהו הרבה יותר גבוה. The grandmothers who were my dream time buffalo teachers told me that it is our role as two-legged to seek those places we wish blessed and make them places of power to by praying there. יפה. זאת אומרת, בואו נארגן לנו סביבות פוזיטיביות בכל מקום. ואל תשכחו את השיעור, אני זה הסביבה שאני יוצר. זה בדיוק אותו דבר. When we remember to make a ceremony blessing every rock and flower on earth's surface assists in recommencing us, reconnecting us to our mother. טוב, אז זה לצערנו בני אדם, אם אתם שמים לב, הם פשוט גומרים את העולמות וגומרים את הקונקשן. זה לא רק המשוגע מברזיל שהוא מחלה שם את היערות, גם המטורפים פה שמחלים את ים המלח ומחלים כל חלקה טובה, או שיש מפולת וקרחונים שמתקים, או שיש קשמים מטורפים מצד שני, או שיש בצורות באפריקה שאפשר לאכול, אתה הורג את הטבע, אל תדאג, הטבע יגמור עליך טוטל. The reconnection process must be done with joy and celebration. When we do ceremony, we have not forgotten to dance our joy of unity and harmony, thus healing ourselves. יודע להנות מהדברים שאני מחולל בעצמי.
לא שאני מחכה שמישהו אחר ירקוד בשבילי. לא שמישהו אחר, בגלל שאני רואה, נגיד, אופרה טובה, וואו, אני נורא מאושר. או שאני רואה קונצרט, איזה כיף לי, איזה כיף, לא יודעת. אז יש לה נהדרת של קרישנה מורטי, שהוא אמר, ההבדל בין פלז'ר לג'וי. אוקיי. פלז'ר, זה אומר, טענו שאני מעונג על ידי החוץ. על ידי משהו חיצוני. אחד אוהב ריקוד, אחד אוהב זה, אחד אוהב חתירה, אחד אוהב שם, אחד אוהב ריצה. אני חייב משהו חיצוני. ג'וי זה היכולת. כל יום לא צריך את השמחה הגדולה, אנחנו לא מדברים על שמחות ענקיות, אלא היכולת של הרגשה של וולנס, הרגשה טובה בסביבה שאני יוצר לעצמי. כלומר, אני יוצר לעצמי, אני הולך ל... יש לי קפה, יש לי הקינטה קטנה, מעולה. אני אוהבת נורא את הקפה הזה, שאני כל פעם מנסה קפה אחר, יפה, יושב. אני צריך לחולל לעצמי את רגעי ההנאה עם הגוף שלי, עם החושים שלי, ולא לחכות שמישהו אחר יעשה את זה בשבילי, כי זה לא, אף אחד לא יעשה את זה בשביל אחר. אלא אם אתם יודעים לחולל the joy in yourself, מהסביבה ומהנחחת הרוח. אתם מבינים מה שאני אומרת לכם? ואם תתחילו כל הזמן, רק כשאני קם, לחשוב על הילד הזה, ולחשוב על הילד ההוא, ומה עושה זה, ומה עושה שם, ומה אני צריך לעשות עם הילד הזה, ועם הנכד A, ועם הנכדה B, ועם הסופטה שלו C, אתם גמורים לכל החיים. עבוד לכם. כמו שחייתם, כך תמותו ועבוד לכם. With no real joy, כי כל ההנאות באות מהחוץ, זה פיקטיבי. זה פעם אחד אני נורא שמח, כי הנכד מרגיש טוב, ופעם אחד אני נורא עצוב, כי הנכד מרגיש רע. יופי, ומה אתם? כלום. כלום. The recommendation process must be done with joy and celebration. When we do ceremony, we have not forgotten to dance our joy of unity and harmony, thus healing ourselves. זה מאוד חשוב. וזה מאוד חשוב אני והסביבה שאני יוצר והיכולת שלי להיות מאושר בסביבה שלי. My own space שלי, שהוא נקי ויפה, ואני יכולל בו הנאה על ידי הדברים הקטנים. לא צריך דברים ענקים, לא צריך מלון של 5 כוכבים, זה נחמד מלון של 5 כוכבים, אבל זה לא הכרחי כדי לחולל daily celebrations. To give joy, זה נורא חשוב. כל מיני אנשים שאתה עוזר להם על ידי זה שאתה עושה להם סביבה, סביבה כזאת של a holy space, ששם אתה עוזר לאנשים. אבל קודם אתם צריכים לדעת לעשות את הספייס שלכם, כי אחרת לא תוכלו לעזור.